אז היי לכולם, ברוכה של הסרטון שלי, אני מרינה. הפעם אני חוזרת לכם עם סרטון הול של כל מיני דברים רנדומליים שהזמנתי כאילו בתקופה האחרונה. יש פה מברשות איפור, יש פה דברים מאי-ביי, יש פה מקסטוק, כל מיני אתרים שהזמנתי מהם. בעצם סוג של סרטון כזה הול של כל מיני דברים שטויות, אתם יודעות שאני אוהבת לעשות את סוגי הסרטונים האלה. אני מתארת לעצמי ששמתם לב, שיניתי קצת את התאורה בסרטונים, אז אני אשמח אם תגידו לי מה דעתכם על התאורה, אתם אוהבות, לא אוהבות, בהיר לכם מדי, כהה לכם מדי, תרשמו לי הכל למטה בתיבת המידע. שתי חבילות ראשונות שאני מדבר עליהן זה בעצם חבילות שהגיעו לי מאי-ביי, וזה פחות אפשר להגיד בצורה הפשוטה ביותר, כיסויים לפלאפון. הכיסוי שלי לפלאפון כבר נראה זוועה, כאילו זה אמור להיות תכלת פסטלי, זה, ותראו באיזה גוון זה כבר. הגיע הזמן להזמין כיסויים חדשים לפלאפון. הזמנתי שני כיסויים מהממים, יש את כל הטרנד הזה של הכיסויים השקופים, אז אמרתי גם אני רוצה. הכיסוי הראשון זה בעצם הכיסוי כמהמם כזה. יש פה בעצם את איזשהו כזה פרח וכלב קטן וחמוד יושב, אז אמרתי חייבת להזמין את זה. זה נראה ממש מהמם, בואו נראה איך זה הטלפון. זה ממש יפה ומחמיא. הסמסונג מאחורה מפריע ברמה מטורפת. להגיד לכם דוגרים מרגישים שזה לא משהו איכותי, זאת אומרת שאם הטלפון שלי ייפול, רוב הסיכויים שמשהו יישבר שמה. הכיסוי השני זה כיסוי כזה, מרגיש שזה מאותו הבד. וככה זה נראה קצת יותר מחמיא לטלפון מאשר הכיסוי הזה. יש הבעה לבנה על הכיסוי השקוף שזה ממש יפה וזה מחביא את הסמסונג המכוער הזה. חבילה נוספת שהזמנתי זה בעצם מאתר ישראלי, וזה של גולדי מגולדנלס. אם אתם מכירות, כל מי שבתוך כל הקטע של ציפורניים וניל ארט בטוח מכירה אותה, יש לה עמוד אינסטגרם משגע של כל מה שקשור לציפורניים. היא עושה עבודת ציפורניים מהממת, ציורים, ווואו, זה כאילו דברים מטורפים ומהממים, ואני כל פעם מסתכלת על התמונות באינסטגרם, פשוט יורד לי ריר, אני לא יכולה, זה דברים כל כך יפים שעם הציפורניים שלי אני יודעת שאני בטוח לא אצליח לעשות שום דבר מזה, כי אני עקומה בכל מה שקשור לציפורניים, אבל עדיין זה דברים כל כך יפים שאמרתי שאני חייבת להיכנס לאתר שלה. היא בעצם, יש לה אתר משלה שבו היא מוכרת כל מיני מוצרים, ובאתר יש בעצם ערכת התנסות, זאת אומרת שזאת ערכה על סך של 99 שקלים אם אני לא טועה, שיש שם כל מיני מוצרים שבעצם מתאימים להתנסות בפעם הראשונה בכל הניל ארט והדברים האלה, אז קיבלתי חבילה משמה. אמרתי אני חייבת להזמין לנסות. יש פה בעצם את כל הדברים האלה. טוב, שיחקתי קצת עם ההגדרות, הרגשתי שזה כאילו יותר מדי וואו. אז בואו נחזור לענייננו, כי יש בחבילה את כל המוצרים האלו. יש פה את הלטקס לציפורניים, שבעצם גם אחת הסיבות שרציתי כל כך את הערכה הזאת. לטקס נוזלי לציפורניים, ליקוויד לטקס, שבעצם כל המטרה של זה שתמרחו לק ישר וכמו שצריך. זה מגיע ככה, בעצם יש פה את הדבר הזה של הגלוס, אתם שמות את זה מסביב לציפורן, מחכות שזה יתייבש, אז בעצם יתייבש ואז שמות את השכבת לק, ואז המטרה של כל זה בעצם שאם אתם לא שמות את הלק ישר ונכון, כשאתם מורידות את הלטקס, אז בעצם כל הלכלוך שלכלכתם על הלטקס מסביב לציפורן יורד עם הלטקס עצמו, וזה בעצם גורם לזה שתשימו את הלק ישר וכמו שצריך. כמו שאתם רואות, זה הגיע ארוז לפני זה, השתמשתי בזה כבר פעם אחת בשביל לנסות, כי לא יכולתי לחכות יותר. מניסיון של פעם אחת בלבד זה נראה סבבה, אני צריכה עוד לנסות את זה עוד כמה פעמים. יש לנו פה עוד כאלה, שזה בעצם כנראה בשביל לתפוס כל מיני נייל ארט, שממש ממש נחמד. ויש לנו כל מיני חוטים, שבעצם כנראה בעזרתם מדביקים את החוטים על הציפורן, ואז עושים את המריחה של הלק. זה בעצם כל הקטע של הנייל ארט, זה ממש ממש נחמד, כי דברים כאלה עדיין לא ראיתי. ויש פה גם את הדבר הזה, שזה בעצם קוד כאלה לנייל ארט. יש פה בצורת עיגולים, יש פה בלבבות, יש פה במרובעים, כזה פסים של דגים, משולשים, עיגולים, הרבה מאוד דברים יפים. אז אם את כאילו רוצה להתעסק בנייל ארט וכל הדברים האלה, את מקבלת את כל הערכת התנסות הזאת ב-99 שקלים.
ויש פה גם סוג של הוראות ממש ממש נחמד. אני אשאיר לכם את הלינק לאתר של גולדי ולאינסטגרם שלה וכל הדברים שלה למטה בתיבת המידע. זה ממש ממש מגניב שמישהי כאילו כמוה פתחה, מוכרת ליין מוצרים על השם שלה, אני ממש מתרגשת, כל הכבוד לה. קנייה נוספת שעשיתי את הקנייה בעצם בסטופ מרקט. יש כל מיני, לאחרונה התחילו בעצם לפתוח כל מיני סטופ מרקטים ענקיים כאלה, כמו קניונים ממש ממש גדולים, ויש לי כזה גם בעבודה, אז אמרתי אני חייבת לקפוץ לשם לראות מה יש שם. אז אמרתי אם כבר מצלם אתכם סרטון הול על כל הדברים שקניתי לתקופה האחרונה, אני אראה לכם גם את זה. קניתי שם את הדבר הזה שאני בטוחה שכולכם תתלהבו ממנו, זה בעצם אקריל לאיפור. ככה זה נראה בלי האריזה, ממש יפה, ממש ממש מגניב. זה מגיע עם קאק כזה, זה עלה 20 שקלים, אפשר להרגיש שזה בעצם אקריל פלסטיק כזה, שמרגיש מאוד איכותי, נראה איכותי, זה ממש ממש מגניב. יש פה מקום כזה עם שיש בו חור, ומקומות בשביל לשים עוד דברים. הסיבה העיקרית שקניתי את זה כי אני רוצה לשים את זה על שידת האיפור שלי לצד הארגונית של גוס שקניתי באתר דת גלאם גל, ובעצם סוג של משהו משלים לליד כי נגמר לי המקום שם. אני לא מאמינה שסיימתי את כל המקום שם. כן, אז הרגשתי שאני צריכה כזה עוד משהו כזה לפרונות ולכל מיני דברים בצד, אז זה ממש ממש מגניב וגם ממש שווה, כאילו זה עולה 20 שקל, זה גרושים. אז זה ממש נחמד בתור תוספת לארגונית קיימת. דברים נוספים שקניתי, הבנות שיותר מתעסקות באינסטגרם יותר התלהבו מזה, וזה כאלה. איזה מהמם, כאילו אין דברים כאלה. בחיים שלי לא חשבתי שאני אמצא דברים כאלה מהממים בעיצוב יפהפה במקסטור, כאילו באמת. וואו, העיצוב של המחברת נדיר, ממש ממש אהבתי. יש בפנים כמו שאתם רואות כל מיני מכתביות ממש ממש יפות וסטיקטס כאלה בשביל לשים ביומן. הורדתי לכם את הניילון כדי שתוכלו לראות את היופי הזה, זה ממש יפה, זה מזכיר לי את המחברות של פעם וזה יפה ברמה מטורפת. אין פה באמת עוד דפים, זה בעיקר עוד כל מיני מכתביות כאלה וכאלה וכאלה שמרגיש כמו סטיקטס, ובעצם יש גם את אלה. אני יודעת שראיתי שם מחברת כזאתי בדיוק באותו עיצוב שהיא מחברת לכל דבר, עוד הסתכלתי על זה אמרתי אני לא באמת צריכה את זה, אני לא אקנה, אני לא אקנה, אני לא אקנה, ולא קניתי, ואני מצטערת על כל שנייה שלא קניתי את זה, כי יש לי אובססיה מטורפת למחברות. אני אוספת מחברות, כן. אז אני ממש מתבאסת שלא קניתי, אבל לפחות יש לי את הדבר המהמם הזה, שפשוט זה מושלם. זה מושלם לתמונות באינסטגרם, זה מושלם לכל מי שאוהבת מחברות מעוצבות. זה מושלם. הדבר הבא שהיה שם זה בעצם הדבר הזה שמאחוריו הגיעו המדבקות האלה, שבעצם זה בעיקרון דפים של things to do. יש פה things to do, שם, דייט, כל מיני messages, יומן כזה של ממנדי עד סנדי, ממש ממש חמוד. כמו שאמרתי, כל מי שאוהב את השטויות האלה תתלהב מזה, טילים. המדבקות נדירות, אין דברים כאלה בצבעי פסטל קיציים, יש פה תמונות של לבבות ולאב וציפורים ושלמות, פשוט שלמות. וכבר בענייננו, אם קניתי כל מיני שטויות אחרים, אז גם לקחתי עוד אחד כזה, שזה בעצם sticky notes. יש פה כזה great idea, זה לתיק, זה ממש ממש יפה. הסטודנטיות, הבנות בלימודים, כולם יאהבו את השטויות האלה. ויש פה כל שלושה של רעיונות, ו-great idea. אני מתה על השטויות האלה, אני יודעת, יש לי בעיית התמכרות קטנה. זה ידוע. הדבר האחרון והכי מרגש שקניתי, זה בעצם משהו שקשור לתחום האיפור. וזה מברשות של אשלי, כן, הרבה מאוד זמן רציתי להזמין אותם, ובשעה טובה כבר הזמנתי. זה הגיע בקופסה מהממת, כאילו, תראו, תראו, מבחינה עיצובית זה באמת שלמות לדעתי. מאחורה יש את התמונה שלה, באמת, הסתכלתי על זה כשזה הגיע ולא רציתי לפתוח. וזה כאילו, זה פשוט שלמות,
הזמנתי שלושה מברשות, בעצם שלושה מברשות שידעתי שאני רוצה כבר הרבה מאוד זמן. המברשת העיקרית שהזמנתי זה בעצם המברשת The Huge Brush, שזה כאילו מברשת שכולם, פשוט כולם, כולם, כולם ממליצות עליה בלי סוף, ואמרתי כאילו די, אני חייבת לקנות אותה. אין דברים כאלה. תקשיבו, זה רך, אין דברים כאלה. העיצוב של המברשת מדהים. יש פה את החתימה שלה של AWB Makeup, ויש פה את הרישום של המברשת, The Huge Brush. מבחינה עיצובית ומבחינת החזקה של היד היא ממש נוחה. וואו, כאילו, ירקה, אין דברים כאלה, אני מרוצה, אני מתה כבר לנסות אותם. הם שכבו אותי כבר איזה כמה שבועות טובים בשביל שאני אצלם את הסרטון הזה. אני כל הזמן ישבתי והסתכלתי לחבילה ואמרתי, את לא פותחת, את מחכה לסרטון. המברשת השנייה שהזמנתי זאת בעצם המברשת הזאתי, וזאת המברשת The Bye Bye Under Eye. כמו שאתם יודעות, יש לי אובססיה קטנה עם כל מה שקשור לאזור שמתחת לעיניים, והרגשתי שאחד הדברים שתמיד היו גם חסרים לי זה מברשות נוחות לטשטוש שמתחת לעיניים. הייתה לי תקופה שהייתי מטשטשת עם הביוטי בלנדר, אבל אני מוצאת שללכת כל פעם להרטיב את הביוטי בלנדר זה ממש מעצבן כל בוקר. המברשת של המקיאז' והמברשת של ריל טקניק ממש ממש קטנות, ואז עבודת הטשטוש לוקחת הרבה מדי זמן. אז הסתכלתי כל הזמן על המברשת הזאת, היא נראית מושלמת לאזור הזה שמתחת לעיניים, היא כאילו היא בדיוק. אז אמרתי שאם אני מזמינה אז אני חייבת גם לכלול את זאתי ובעצם לנסות אותה. בפועל להגיד לכם, לא ניסיתי את המברשת של סיגמה הגדולה שמשתמשים בה לטשטוש העיניים, כי הרגשתי שהיא גדולה מדי ותמיד נראתה כזאת ענקית ובנות מנסות להכניס אותה לאזור הזה, אז אמרתי אני מעדיפה להזמין את המברשת הזאת. מברשת אחרונה שרכשתי זאת בעצם מברשת עיפרון, וזאת מברשת The Sharpened Pencil. ממש אהבתי שנתנה להם שמות ולא מספרים, זה נותן להם משמעות הרבה יותר גדולה, ממש אהבתי את ההדבעה. תקשיבו, מבחינת עיצוב והמראה שלהם, היא קנתה אותי, באמת שהיא קנתה אותי. זה בעצם מברשת עיפרון, מברשת עיפרון שהיא סינתטית. להגיד לכם את האמת, יצא קטע מצחיק, מתארת לעצמי שראיתם את הסרטון של האתר הפולני שעלה בערוץ, והזמנתי שם שתי מברשות עיפרון. את ההזמנה הזאת ביצעתי לפני ההזמנה של האתר הפולני, ושכחתי לגמרי שהזמנתי את המברשת הזאת, בגלל זה גם הזמנתי עוד שתי מברשות עיפרון מהאתר הפולני, אז זה יצא ממש מצחיק כשראיתי שיש לי עוד שתי מברשות עיפרון. ממברשת עיפרון אחת, עכשיו יש לי ארבעה, אז זה יצא ממש חמוד. היו עליה גם הרבה מאוד המלצות, נראית שהיא תעבוד ותעשה עבודה מעולה, אז אני ממש מרוצה, אני ממש מתרגשת כמו שאמרתי, כאילו באמת כל הכבוד לה. אני ממש מתרגשת לנסות במברשות האלה, כי כבר תקופה מאוד מאוד ארוכה רציתי לנסות אותם. אני מתארת לעצמי שאין בחורה שלא מכירה אותה, ומבחינתי כאילו סחתם חלומה שכל יוטיוברית מה שיש לי עשתה, ו... רק פרגון, באמת שרק פרגון. זהו בעצם מהפעם, תודה רבה שהצטרפתם עליי לעוד סרטון. כמובן, אם אהבתם, אל תשכחו לעשות לי thumbs up, להירשם לערוץ ולהשאיר לי תגובה למטה, ולעקוב אחריי בסנאפצ'אט, אינסטגרם, פייסבוק, כל הדברים שיש. וכמובן, אל תשכחו להירשם לערוץ ולהצטרף למשפחה שלנו. אז נראה אתכם כבר בסרטון הבא. ביי!